הקוגיטו, עם אברום בורג, מבית אול אין, הבית של הפודקאסטים. שלום, כאן אברום בורג, ברוכים השבים וברוכות הבאות לקוגיטו, אל ספריית הטקסטים של הישראלים, והיום עם הפרופסור מנחם בן ססון. שלום מנחם. שלום אברום. אתה פרופסור אמריטוס להיסטוריה של עם ישראל, נגיד האוניברסיטה העברית בירושלים, לפני כן נשיא האוניברסיטה, לפני כן חבר כנסת ויושב ראש ועדת חוקה, לפני כן רקטור האוניברסיטה, ולפני כן? ולפני הכל, אני הגיס שלך. זה יותר מאשר גיס. אבל זה מעבר לך, אנחנו גדלנו יחד. אתה בעצם באופן לא ביולוגי הכי בחורי, כי אתה בחיי מכיתה ד', נכון? מכיתה ד', יחד. וכיתה ד', אנחנו ביחד, וזה עמוק מאוד מאוד, אתה באמת אלף דברים בשבילי ולא נשתפך, אז נעצור כאן ונמשיך. כמו הרבה פעמים כשאני מחפש, אני פונה אליך בחיפוש, ואני, כמו רבים מאיתנו, נמצא תחת מועקה בחיפוש הזה. אנחנו מקליטים בחג הפסח של 2024, שאמור להיות חג החירות, והוא עומד בסימן של שבי וחטיפות ו... של מועקה מאוד כבדה. ואמרנו, בוא נשוחח על הרעיון והרעיונות ומה תמון בתוך ערך פדיון השבויים. מאיפה נתחיל? נתחיל מפסח ומשבויים. לא רק שפסח מצרים הוא סיטואציה של שבויים שעומדים מאחורי סורג ובריח. יש להם דם אשר על הסף, הם לא יוצאים החוצה. עברו את זה הרבה מחברינו בממדים. ופסח מצרים מוליך אותנו בין השאר גם לסיטואציה של גדול פוסקי ימי הביניים והוגה במחנה היהודי, רבי משה בן מימון שישב במצרים. הרמב״ם. ויש שאומרים שהוא גם נולד בפסח. ואם זה כך, מעניין לראות איך הוא מתייחס לשאלות של פדיון שבויים, משום שהרבה פעמים אני מוצא לא זהות בין התשובות שניתנו לבעיות בעבר, אלא דמיון בשאלות. ומספיק שנעסוק בדמיון שבשאלות, אני מניח אפשר יהיה ללכת לאחר מכן גם לכאן ולעכשיו, ולאנשים שלנו שנמצאים בגבול מצרים שבויים, ולשאלה עד כמה אנחנו אחראים עליהם. אז מה השאלה ששואל הרמב״ם במאה ה-12, כן? במאה ה-12, שעדיין מהדהדת בימינו? אני אקח את הדוגמה הראשונה. הוא עוד לא הניח בצורה יציבה את כף רגלו במצרים, הוא הגיע בערך ב-1168. בוא נגיד, הוא יליד ספרד. יליד ספרד. ספרד נמצאת במלחמה פוליטית ומלחמת דת עצומה בין הנצרות מכאן ובין האסלאם מכאן, כלומר האסלאם שמגיע מצפון אפריקה והנצרות שמגיעה מאירופה, ומתקוטטות זו בזו, וסופו של דבר הוא נמלט. הוא נמלט בשני שלבים. בשלב הראשון הוא נמלט למרוקו, משום ששם פחות מכירים את המשפחה, ושם הם חיים יהודיים בסתר, משום שאפשר לחיות בגלוי אך ורק כמוסלים. זה אחת הטענות שלך שעוררה לך את חמתם של כמה מדידינו. בוא נניח את זה לפעם אחרת. אבל שהרמב״ם אולי התאסלם. אני מניח שהמשפחה כולה הייתה צריכה להיראות למראית עין מוסלמית, עד שהם עזבו את חופי מועט מרוקו, ועברו לקהיר. ועברו קודם לאקו. לאקו, כן. והגיעו לאקו באזור חג השבועות, ולאחר מכן עברו למצרים. אנחנו מצאים בערך 1168-1169. הצלבנים לוקחים בשבי, על מנת לקבל מכך הכנסות, אנחנו תכף נדבר על כך. שבוי היה מטבע עובר לסוחר. שלא נכניס את זה להירואיקה. שבוי הוא מטבע. השבויים הללו נלקחו שבויים מעיירה שנקראת בילבייס, שנמצאת בצפון מצרים, והם נלקחו לכיוון מה שהיום ארץ ישראל. לבסוף כנראה שבויים, הגיעו לאקו. שבויים הביזנטים, מהקהילה היהודית או שבויים מצרים? הביזנטים לקחו, לא. ביזנטים לקהילה היהודית, ביזנטים התנפלו על העיר בילבייס, כבשו אותה, מתוכה לקחו שבויים, מתוך הנחה שיש להם מחיר בשוק, והמחיר בשוק הוא מחיר שהם ידעו לדרוש אותו. אחד משני מחירים, או שיקנו אותם כעבדים, או שיפדו אותם.
נכון, אבל במקרה הזה ברור היה כנראה שהם יצליחו למכור אותם לקהילה, ולכן מי שנקרא או נזעק, זו ההנהגה הממוסדת של קהילות ישראל במצרים. הרמב״ם עושה את הצעדים הראשונים שלו. הוא עוד פחות משנה שם, ויש לנו חוזר שחתום בכתב ידו, שכותב הנחיות איך יעשה פדיון השבויים. זה נמצא בגניזה? זה נמצא בגניזה שנמצא בקהיר, אז אנחנו כן. שוב חוזרים למצרים. זה נמצא שם, משום ששם זה פח אשפה מכובד, גם זה נהפוק פעם אחרת, זה פח אשפה מכובד, שבו נמצאו מאות אלפים של דפים מסוגים שונים, וגם תעודות היסטוריות. הנה התעודה ההיסטורית הזאת. בתעודה ההיסטורית הזו, כותב הרמב״ם, הוא כותב את הדברים באותיות עבריות, אבל השפה היא ערבית, כן. כמו שנכתב ספר מורה נבוכים, והוא ממנה, כמה אנשים, הוא אומר, אנחנו שולחים אליכם עם הכתב הזה את נכבדנו, אהרון הלוי, ואיתו אנשים אחרים, הוא מבקש שהקהילה כולה תתכנס במקום ריכוז, כנראה בבית הכנסת. יקראו בציבור ואימו פרנס העומדים לפנינו, וכאשר יקרא לפניכם, אתם אחינו תעמדו, בדבר עמידה הראויה לשקמותכם, ותזכו בזה השכר העצום, ותעשו וכו' וכו'. עכשיו תחשוב על הטקס הזה, מגיע מכתב מאת הרמב״ם, והוא מודיע להם מראש, כשהוא מגיע, אני מבקש שתעמדו על רגליכם. זה הוא שולח לאקו? לא, את זה הוא שולח לקהילות במצרים, עוברים עכשיו קהילה, והוא שולח את הפרנס ממקום למקום, אתה יכול להגיד הוא גבאי של צדקה, אתה יכול להגיד שהוא פנדרייזר, אבל מה שקורה, יש כאן בעיה דחופה, פרק הזמן שניתן הוא בדרך כלל קצוב, כיוון שאנחנו מדברים בסחורה שאחרת אולי באמת צריך להיפטר ממנה בדרך אחרת, אז בשלב הראשון יש אשראי, והאשראי ניתן על סמך הניסיון. הניסיון שיש לקהילות הוא ניסיון שאוספים את כל הפרוטות האפשרויות, ומנסים לכנס את הממון הנדרש לפדיון השבויים, לפדיון האנשים. יש לזה גם מחיר קבוע בשוק, אברהם. 3 במאה. זאת אומרת, 100 דינר זה 3 שבויים, זה 33 דינרים ושליש לשבוי. תעשה חשבון פשוט, משפחה בת 5 נפשות יכולה להתפרנס חודש מ2 דינרים. וואו. אז עכשיו נעשה חשבון או בשקלים או בדולרים. 15 שנות עמל. נכון. וזה פדיונו של שבוי אחד. עכשיו, אם לוקחים הרבה שבויים, מנגנון השוק הוא כזה, כשיש הרבה מן הסחורה, אתה צריך להוריד מן המחיר שלה. זה סיטונאי. וזה בדיוק מה שיעשו השליחים שלו בשעה שהם יגיעו לאקו. אנחנו עוד לא שם. קודם כל, הוא עובר בקהילות. והוא חותם. עכשיו, אתה שואל את עצמך, האם בשנת תפי לשטרות, זאת אומרת, בשנת 1169 לספירה, כשמשה בן מימון מספרד, שהיה קודם במרוקו, חותם על חוזר, ואומר לאנשים, תעמדו על רגליכם, בדיוק כמו שהקראת, ותיתנו את הכספים, השאלה היא מי אתה? מוישה הוא, מניין באת? התשובה היא שבתקופה הקצרה שהוא כבר היה במצרים, בשנה שעברה, הוא הצליח להיות מעורב. רגע, באחד... בוא נעצור. הרמב״ם הוא, הוא רופא, הוא פילוסוף, הוא מנהיג דתי, והוא מנהיג פוליטי. הוא המנהיג הפוליטי. ראש ממשלת היהודים במצרים הוא הרמב״ם. כאן, אבל בחובעו כאן, הוא מנהיג פוליטי שמוצא גם גיבוי תיאולוגי לעמדתו. הוא לא, א', נכון, אבל אנחנו בסדר הפוך. זאת אומרת, הוא עדיין לא המנהיג הפוליטי. Okay. בתקופה הזו יש מנהיג פוליטי אחר, שאיתו הוא נאבק, מאבק על תשלום מיסים ותשלום בעבור שיפוט, ושם הרמב״ם מנצח במאבק הזה, או כתוצאה מכך. רגע, בוא נשאר בשבועים ולא ברמב״ם, נכון. כי זה הפרק הבא נכון, שלנו. נכון, בוא נחזור okay. חזרה. זאת אומרת, מה שאני מבקש לחדד. את השאלה... כאן היום, שהרמב״ם הופך להיות לדמות ציבורית, כתוצאה מכך שהוא מעורב בעניין שיש לציבור חשיבות, יש לו חשיבות בעיני הציבור, והציבור רואה אותו כאחראי לאיסוף הכספים ולפדיון השבויים. אם אני חוזר לרישה של דבריך, השאלה המשותפת או הדילמה המשותפת לשבויי המאה ה-12 ולשבויי המאה ה-21, 1,000 שנות פער, זה המקום הציבורי האדיר של מצוקת השבוי. ננסח את זה חד יותר, בדיוק בכיוון שאתה אומר. בקהילה היהודית לפחות, פדיון שבויים הוא מצווה דתית,
אבל הוא גם אחריות של הציבור, של האלמנט החברתי, נקרא לו לצורך העניין, שיהיה ברור לכולנו, לאומי. זאת אומרת, כל מי שנמנה על הקהילה היהודית, ברור לו שהוא יצטרך לגרד את הקופה שלו ולתת כסף לפדיון שבויים. אם נקרא את המסמך הלאה, תוכל לראות שהאדם מוכר את השפחה שלו, ואת הכסף הוא נותן לפדיון שבויים. ובמקומות אחרים גם מוכרים כלי קודש, מתיחים... אנחנו נגיע כן, לזה, אוקיי. והרמב"ם אומר במפורש שאפשר בהלכות שלו, הוא אומר במפורש שאפשר יהיה למכור דברים שקשורים במקומות כמו בית כנסת, בית מדרש, על מנת לפדות שבויים. אז יש לנו דילמה... אולי מיום היות מלחמה בעולם, למור, מהיום הראשון. אז בוא נחזור עכשיו ממש לתחילת הספר, לתחילת הסרט, אוקיי? המיתולוגיה שלנו מתחילה באחת ההתחלות של המיתולוגיה, זה לוט שבוי, ואברהם יוצא למלחמת גבורה נגד שובב, אוקיי? וכיוון שאנחנו בעולם העתיק, מלכי צדק אומר, טוב, עכשיו תקבל תמורה, והתשובה של אברהם? מחוט והצרוך נעל, ואל יאמר אני... שבויים, בדיוק, שבויים זה מעבר לכסף. אוקיי, ועכשיו, אנחנו לא המיתולוגיה היחידה שיש בה שבויים. יוונים חוטפים את אירופה הפיניקית, הפיניקים הם יושבי צור, והם לוקחים אותה למקום רחוק, שיותר מאוחר הופך להיות יבשת אירופה. ויש המון המון מיתולוגיות שסיפור חטיפה, שבי, הוא המתחיל את המהומת הקיום. ואני שואל שאלה מאוד מאוד כללית, האם כשאתה בוחן סיפורי ראשית כאלה, יש קו היסטורי או אצלנו או אצל אחרים, או באינטראקציה בינינו לבין אחרים, להתפתחות תורת השבי והפדיון? קודם כל... תורת השבי והפדיון היא תורה גדולה. היא תורה של אחריות ציבורית, עזבנו את הרמב״ם, אולי נחזור אליו. היא תורה של אחריות קהילתית, עזבנו את הקהילות במצרים, אולי נחזור אליהם. אבל בראש ובראשונה, היא תורה של להתחיל מאפס. איך אומרים בהגדה של של פסח, מתחיל בגנות ומסיים בשבח. אתה מתחיל בעבדים היינו. מהו העבד? או מי עובד אבי? זאת אומרת, אתה רוצה לתת לאדם שבונה את האתוס, את המיתוס הלאומי שלו, את התחושה שהתחלנו מאפס. זאת אומרת, הוא נותן לכל דור ודור את התקווה שלמרות שאתה אולי מרגיש את עצמך קטן, דע לך שאתה בעצם מתחיל את הייחוס. עליך מוטלת חובת ההתחלה. ניתן לך דוגמה אחרת מעולם של ימי הביניים והיא מאוד מפורסמת. כדי להבין איך קמו כל המרכזים, זה של ספרד, זה של צפון אפריקה, זה של מצרים, לעומת בבל וארץ ישראל. המרכזים היהודים. המרכזים היהודים. זה של לעומת זה של בבל וזה של ארץ ישראל, שם המרכזים ההיסטוריים שזכו במעמד של קדושה, יש סיפור שנקרא סיפור ארבעת השבויים. כן. לוקחים ארבעה שבויים, מאונייה, מוכרים אותם בכל נמל ונמל. שאנשי בבל, ארבעה תלמידי חכמים בבלים, נוסעים באונייה, נחטפים, נמכרים... לארבע קהילות שונות הפודות אותם ו... ובונים מרכז חדש, וזה חוזר אל השאלה היפה מקודם. השאלה ששאלת היא לא רק שאלה כדי לספר סיפור חברתי, או ליצור דרמה כדי שיהיה מעניין להתחיל את הסרט. לא. האמירה הזאת שמרכז נבנה מאפס, או קרוב לאפס, נותנת סיכוי לכל אחד ואחד, בכל דור ודור, לראות את עצמו אחראי. ולכן אם מרכז יהודי נבנה משבוי, אם אירופה, או האיים היונים, זה השבויה השנייה. איו, כן, והים היוני בדיוק, כן. אז אם התרבויות היפות של העולם נבנות משבוי, מה זה אומר לגביך שאתה בן חורין, שאת בת חורין? זה אומר שאתה גם כן יכול להתחיל מאפס. זה הדיאלוג שאתה מנהל עם הילדים שלך בפסח. כשנגיע לסוף השיחה היום, אז נשאל את עצמנו, האם 133 הטרגדיות הנמצאות בצרה ובשביה היום בעזה, יכולים להיות התחלה מחודשת של ישראל. זה האתגר האינטלקטואלי שאתה שם בפנינו. נגיע לשאלה כשנגיע אוקיי, לסוף, נגיע אליה. אבל לפחות הפוטנציה קיימת שם. תזכיר לי. לפחות, אוקיי. לפחות הפוטנציאל קיים, וזה בזכות השאלה ששאלת על המיתוס. ואני בורח מהדרמה של המיתוס, וחוזר אל אמת החיים שלה. אז אני רוצה לרדת מה שאתה קורא לו הדרמה, למדרגה כמעט אנושית.
בלא מעט מן המיתולוגיות, החטופים החשובים הם בני מלכים ובני שואים ונסיכות, ואז שאתה חוטף אותם, אתה מעליב את כל האומה, או את כל השבט, או את כל הקבוצה שהם האייקונים שלהם. ונראה שלפחות אצל אברהם, לא אתו סתם, הגיס שלו, דוד שלו, אחיין שלו, אני לא יודע מה, משפוחה שלא כל כך חשובה. ולא מעט מהשבועים אצלנו הם שבועים לא חשובים. זה תלוי. אני מדלג איתך עכשיו לשנת בין 200 ל-500. לספירה. כן. למקורות היהודיים. כן. המקורות שחוזרים ושונים אותם, משננים אותם באוזנינו, אין פודים שבועים יותר על דמיהם. יותר על דמיהם. באותה נשימה... נסביר. יש שבועים שאחרי החורבן ואחרי המרידות נמכרים בשווקי העבדים של רומי, ו... חזל מתמודדים עם הדילמה, כמה אתה מרושש את הקהילה הנותרת, או את בני המשפחה, כדי לפדות. ואומרים, אל תגזים, אל תעשה דבר שבסוף מסכן את עצם הקיום שלך. כן, מפני תיקון העולם, כך הם כן, אומרים, הם מתבטאים עולם, בצורה, כן. בצורה מפורשת. אז עכשיו, על זה, עוד, המשנה אומרת את הדברים, בסביבות שנת 200, התלמוד אומר כך, לא פודים בגלל תיקון העולם, בגלל דוחק הציבור, או משום שאין להם ויתנו יותר. בוא נספר לך מקרה. לוי, מספרים עליו בר דרגה, פדה את הבת שלו, זה הבת. ב-13,000 דינרי זהב. אני מבקש לקבוע בפתח הדיון שלנו, שתיקון העולם הוא דבר אחד, והשווי המקובל הוא דבר אחר, שדיברנו עליו. והסנטימנט של אבא הוא דבר אבל אחר. אבל אין דבר שעומד בפני הסנטימנט, או מצד שני, הסכנה. ככל שנעמיק באירועים של פדיון שבועים, תמיד נמצא את התירוץ, המקרה הזה הוא מקרה מיוחד. כמו שיש זול כשיש יותר מדי שבועים, יש יוקר כשיש שבוי שהוא שבוי מיוחד, או שיש סיטואציה שיש איתה סכנה, שהוא ימיר את דתו, שהיא תיאנס בתוך השבי. במקרים כאלה משלמים מחיר יקר. במאמר מוסגר שאני לא חושב שנספיק להגיע אליו, אם אני עוקב אחרי החוט המקשר של המקורות היהודיים, יש נטייה לשחרור נשים חטופות לפני שחרור גברים חטופים מפני ההתעללות היתר במקורות היהודים. המקורות אומרים בצורה מפורשת שהיא קודמת לשחרור. וזה דבר שאותי מאוד מאוד העסיק הרבה מאוד, בין השאר כשכתבתי כמה דברים על זה, שהשבועים שאנחנו שבו מאיתנו כל מיני, אנחנו שבינו את אשת יפת תואר והיא מותרת פתאום. יש במקורות שלנו הם קצת בעייתיים בהקשר הזה, אבל נעזוב. עד כמה אנחנו בסדר כלפי השכנים, זאת שאלה אחרת. כן. עכשיו אנחנו מדברים על הבנות שלנו, והעניין הזה אפילו בלי חצי חיוך, ברור שיש סדרי עדיפויות, ואני מצטער שאנחנו לא מספיק ערניים להם, למרות שיש לנו ערס של מקורות שיכול היה בהחלט לפרנס שיקולי דעת של אנשים בציבור היום. כן, ולקבוע בעצם עדיפויות שכל אחד יגיד זה יהודי. כי הרי היום כל דבר צריך את המראית עין או את הכסות. אבל אברהם, תראה, זה חוזר בכלל לשאלה, מניין אנחנו מקפידים בפדיון שבועים. זה יהודי לפדות שבועים, אני אומר עוד פעם את המשפט, זה יהודי לפדות שבועים, כי אנחנו מדברים בתרבות שהייתה תרבות מיעוט כל הזמן. אתה עם שהוא מעט מכל העמים, אז שובים, אתה רוצה את הדוגמה של לוט, בבקשה. אתה רוצה את הדוגמה של התקופה הרומית, בבקשה. עוד לפני המרד. אתה רוצה את התקופה שלה, אתה רוצה את התקופה שלנו. אתה רוצה את התקופה שקודם עסקנו בה, בימי הביניים. זה עוד יותר רגולת. אני רוצה להגיע, אבל בוא נהפוך את זה לרגע לקצת יותר אבסטרקטי. בוא נראה מה עומד על המדוכה. מצד אחד, קדושת החיים של היחיד, השבוי, ומצד שני תיקון עולם או, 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 או טובת הכלל שאולי יתר על דמיהם יכול לגרום לנזקים, או אולי אפילו להזמין חטיפות נוספות, כי כבר משלמים, אז בואו ניקח עוד. מצד אחד הפרט, מצד שני הכלל, וכל הזמן יש איזה חיפוש של נקודת האיזון ביניהם. אין באמת החלטה, נכון? הכל הוא תלוי נסיבות.
נכון. זה במציאות, הכל תלוי נסיבות, ולכן האיש יכול לשחרר את הבת בעשרות אלפי שקלים של אז, יש לו. ולמי שאין, אז הציבור לא ייתן את הכסף. השאלה היא, מה אנחנו יכולים להביא מכספי הציבור? ואז כספי הציבור בעצם מבטאים, כספי הציבור בעצם מבטאים את האחריות הקהילתית. הם אלה שאומרים, אנחנו כציבור, אנחנו במאה העשירית, אנחנו במאה ה-12, אנחנו במאה ה-20. אנחנו כציבור אחראים. ברור שאנחנו צריכים להיות שותפים. והמשאבים, וברור שזה מוטל עלינו. המשאבים במקרה הזה, הם יכולים להיות משאבי כסף, והם יכולים להיות, אם אנחנו מדברים על תקופות אחרות, משאבים פוליטיים. משאבי ממלכה. ומשאבי ממלכה הם בין השאר הכוח הצבאי. לכן הדיון בפדיון שבויים חייב לצאת ממסגרת המשפחה והפרט, ולהפוך להיות לעול שמוטל על הציבור. תרשה לי לחזור אל הרמב״ם. ולכן המעשה הראשון שהוא עושה, כמעט הראשון, שהוא עושה במצרים, הופך אותו לדמות ציבורית, משום שהוא מבין מהי אחריות ציבורית. הוא הופך את הבעיה של כך וכך שבויים, של קהילה לא גדולה, שנלקחו, לאן שנלקחו, הוא הופך אותה לאחריות של כלל הציבור במצרים. בתקופה שכבר נגענו בה, עוד שנייה, שלישית, רביעית, רומא היא האימפריה. עכשיו, רומא נלחמת באחרים ולוקחת שבויים לשווקי העבדים שלה, ואחרים נלחמים ברומא ולוקחים לשבויים. ורומא מעבירה מדיניות או מחליטה על מדיניות נוקשה מאוד. במלחמת הפוניקית השנייה. כן, אנחנו לא מקיימים מסע ומתן השבויים, אין מסע ומתן עם טרוריסטים. רומא בעצם מפקירה את שבוייה. רומא בעצם מעמידה את אידיאל הגבורה הצבאית מעל האידיאלים האחרים, או מה שהם קוראים הגבויות מעל האידיאלים האחרים, ולכן היא יכולה להרשות לעצמה, כן, ולכן היא יכולה להרשות לעצמה להגיד, מי שלא עבר את הסף הזה, יותר טוב שלא יהיה. במקרה הזה, זה באמת תרבות אחת, אגב, זה יהיה גם את הצלבנים, עד תקופה מסוימת. ההדהוד הנקלה ביותר של זה, זה כשדונלד טראמפ, שוודאי ידע היסטוריה רומית על בוריה, כלומר, עדיין יודע, מגנה את ג'ון מקיין, גיבור מלחמת וייטנאם, וגיבור שבי מרתק, ואומר שם איזשהו משהו, מי שנפל בשבי אינו גיבור מלחמה, שמהדהד בעצם את אותו אתוס קשוח, חסר חמלה. אבל כשיש לך מין מדיניות כזו, שלא מקיימים מסע ומתן עם טרוריסטים, או עם שובים, או עם מה שלא יהיה, אז אתה בעצם משאיר את האחריות לחייו של השבוי בידיו של השווה. זה הצד האחד. הצד השני, השווה שווה אותו על מנת לקבל תמורה. עכשיו, מה התמורה שהוא מצפה? השבוי הוא סחורה. אם הוא לא היה סחורה, היו הורגים אותו. זה הטענה של שמואל כלפי שאול בקרב נגד עמלק. לסחורה הזאת, אומר שאול בתשובה, יש כאן צון שאפשר לעשות איתו, הוא אומר, נביא אותו קורבנות. אם יש לו תמורה, אז אנחנו יכולים לסחור בה. לסחור בה זה הסכם שלום. זאת אומרת, אנשים מבינים שקרב לא מוכרע, וזה עניין הרבה יותר עמוק. קרב לא מכריע בצורה בינארית, מנצח ומנוצח. יש אחרי הקרב מה שקוראים בלשון מודרנית היום שאחרי. ומי שלא מתעסק ביום השבי, ביום שאחרי נדון לעסוק בשאלות בינאריות יום-יום, עד שהוא לא יבין שיש אולי מספיק רחבים כדי לחיות בצוותא. נלך קצת אחרי הסחר בבני אדם, שהוא בעצם אולי הממד האחרון של סחר בבני אדם בימינו אנו. זאת אומרת, אנחנו נלחמים בסחר בנשים, אבל הנורמה ודאי זו שאנו חיים בתוכה המערבית, מתנגדת לגמרי, סחר עבדים בוטל, והמקום היחיד שעוד מתקיים בעולמנו סחר בבני אדם, זה סוגיות השבויים, בין אם מדובר היה בזמנו חילופי שבויים עם הגוש הסובייטי, היום אמריקאים ואיראנים, אנחנו והעזתים, אוקראינה, רוסיה. מה השארית הזו אומרת? הזנב הארוך הזה של ימים עתיקים. אין לנו זמן לעסוק בסוגיה הזאת. אני חושב שאנחנו ממשיכים לסחור בבני אדם
למשל בדרך שבה אנחנו מטפלים בעובדים זרים, בדרך שבה אנחנו מתייחסים לאנשים אחרים, לאחר, אבל אנחנו היום מדברים על שבועים. השבועים הם שובל מסורתי שהולך בצורה רציפה מן העולם העתיק עד לימינו, משום שבקרבות אחד הפתרונות הוא לא להרוג את האויב, זה הרי הפתרון המסורתי בכל קרב, בוא נהרוג כמה שיותר ואולי בצורה כזאת נצליח להכריע והאויב ייכנע, זה לא פשוט. יש היום סוגים של מלחמות, מלחמות גרילה, שאנשים ממשיכים את הקרבות עוד ועוד, ולפעמים מכניעים צבאות של מעצמות, עיין ערך רוסיה. ולכן מה שנשאר הוא לקחת את הדבר הרגיש, את הסחורה הרגישה ביותר, ואז אנשים לוקחים את השבועים. אז זה בהחלט שריד מעולם שבו חיי אדם היו דבר שיכולת לתרגם לסחורה, לכסף או לשווה כסף. שווה כסף יכול להיות הסכם שלום, שווה כסף יכול להיות אנשים שלך שנשבו, שווה כסף יכול להיות מכאן ולהבא שיעבוד עולם משום שאתה לא יכול לוותר עליו. אבל יצאו למסע צלב חמישי, משום שהמוטיבציה הייתה, אומרים הצלבנים, בואו נחזיר את השבועים שלנו. נלקחו יותר מדי שבועים מאיתנו. אנחנו עכשיו באמת בעיצומם של ימי הביניים, שהאם הם היו ימים חשוכים או לא, יש היום מחלוקת האם לקרוא להם The Dark Ages או לא, כי היו נקודות אור. אבל אחד הדברים המרתקים שקורים במסעות הצלב, זה שהאירופה היותר סגורה, פתאום באה במגע עם מישהו אחר. היא באה במגע עם המוסלמי. כלומר, אנשים חושבים שכשהיו כאן 200 שנות מדינת הצלבנים, כל יום הם קמו בבוקר ועשו דוקרב עם המוסלמים עד הערב, והלכו לישון ולמוחרת עשו עוד 199 שנים של דוקרב. זה לא היה ככה, זה היו המון שנים של קיום זה לצד זה, זה עם זה. פה ושם היו התפרצויות של אלימות, ולמדו המון דברים. ואחד הדברים המרתקים שמגיע אל הנצרות, שהיא עדיין רומית בלא לקחת שבועים ולהשמיד את האחרים, זה נורמה דתית חדשה באשר לשבועים. והנורמה הזאת באה מתרבויות של מיעוט. עכשיו תתאר את השרשרת. תרבויות של מיעוט. זה יכול להיות עכשיו בשני נתיבים, וקשה לסמן את נקודת המעבר. ברור לנו שבמאה השנייה, בתרבות היהודית, יש נורמה של פדיון שבועים, שמוטלת על הציבור. זאת אומרת, יש כאן אחריות קהילתית, או אחריות לאומית, אם תרצה, בביטוי לא מוצלח. קולקטיבית. נכון, זה אחרי, טוב יותר. אולי הכי הביטוי ביניהם. יותר טוב. כן. אחריות קולקטיבית לפדיון שבועים. זה הולך עם היהודים ב-DNA, וזה יעבור איתם משנת 200 ל-500, אתה זוכר, ומ-500 לתלמודים המאוחרים, ומהם, לאחר מכן, לתקופת כיבושי האסלאם. התרבות היהודית תלך עם זה. מי שיושפע, בין השאר, יכול להיות האסלאם, שהאסלאם יודע שהתרבות הדתית הנאותה, הנכונה, שראוי לאמץ ממנה ערכים שונים, דואגת גם לפרט כשהוא נופל בשבי. במקרה הזה, ללמוד את זה או משבטים יהודיים שהיו בחצי האי ערב, או מתוכם חשיפה להוויה היהודית שמצאו אותה במקומות אחרים, בעברי ירדן, באזור איראן, עיראק, שם יש לכל אורך הדרך שבועים. באסלאם פודים שבועים, וזו אחריותה של הממלכה לפדות שבועים. התיאור שנתתי אותו בצורה כל כך מדויקת, ששלושה שבועים שווים 100, בא מעולם האסלאם. יש לנו תיאורים כיצד מגיעים כוחות צלבניים או נוצריים לשוק של אשקלון, או לשוק של יפו, ויודעים כמה עולה שבוי. יש לנו גם עדות מה עשו כוחות מוסלמים בפאתי הים הביזנטי, קרי טורקיה, פאתי איטליה באותה התקופה. אין, כמו שאמרת, לא כל היום יש קרבות, אז מה עושה הצבא? הוא לוקח אונייה לא גדולה, שם עליה 10-20 שבויים, והולך הוא מוכר אותם בשווקים, הוא צריך את הכסף. הצלבן צריך להתפרנס. וזה לא הצבא הגדול, אלא זה המיליציה פלוגה, המקומית. פלוגה, פלגה, מחלקה, כן. ומוכרים אותם, ולכן הם יכולים לתת אשראי, גם לנוצרים, גם למוסלמים וגם ליהודים. אז בוא נראה מה... ועכשיו נחזור אל הנוצרים. כן. אמרתי שזה יכול להיות מאפיקים שונים. אז אפיק נוסף הוא, והוא לא בלתי סביר, זה שהצלבנים לומדים את הדברים מתרבות שהם עומדים בפני עוצמתה. סלאח א-דין, התרבות האסלאם והאסלאם של האיובים
זה שהוא מכניע אותם, זה שהוא מכניע אותם בקרב חיטין, כן. האסלאם בהחלט יכול להיות מודל לדאגה מיוחדת, שיש לה גם תוקף דתי, ולכן זה לא הפסדת לך לאבדון, אלא הפסדת, אנחנו ממשיכים להיות החיים עליך. אבל בוא נגדיר רגע את השינוי. אני רוצה להגדיר השינוי, אותו. השינוי בא לידי ביטוי בכך שאתה מכיר, בכך ששבי הוא לא בהכרח רק ביטוי לחולשה, אלא שבי הוא גם אופציה למסע ומתן, ולאחר מכן להסדר. וזה הדבר היפה במדינה הצלבנית מול המדינה המוסלמית. הם מגיעים להסדרים על בסיס של החלפות שביעים. אני רוצה לנסות עוד משהו ברשותך. התפיסה הרומית שדיברנו עליה קודם, והצלבנית עד השתנותה, מניחה ששביתי אותך, אתה איבדת את הסטטוס שלך כאזרח חופשי. אתה כבר לא שייך לכלום, אתה מולקולה שנמצאת ברשותי. מגיעה המחשבה היהודית והמוסלמית, ואולי יותר מאוחר באימוץ הנוצרי שלה, ומייצרות מצב שבו, בדתות האברהמיות לפחות, האמונה היא חברה דתית, שנותנת לך רשת של ערבות הדדית, גם כאשר אתה לא נמצא בתחומי אחריותה של הקהילה. גם כאשר אתה, החופש הפיזי שלך איננו, השייכות הרוחנית שלך הזהותית עוד קיימת. אתה ניסחת בכמה משפטים ממצים את מה שנקרא עד אל אומה. החוזה של האומה של מוחמד במדינה. מה הוא הציע? הוא הציע כך. בטלו הקשרים המשפחתיים והשבטיים, ואני מציע עכשיו פלטפורמה חדשה. הפלטפורמה החדשה מאמצת חלק ממחויבויות הנאמנויות של השבטים, אבל מכאן ולהבא זה לא לפי משפחה ולא לפי שבט, אלא הבסיס הוא הבסיס האמונתי. וזו הגדרה רחבה, קודם כל מבחינת ההיקף, ולא רק מבחינת ההיקף, זאת הגדרה רחבה מבחינת הצעד הבא, והוא הצעד אל הלאום. משום שאם הולדת המדינה... זה, הולדת של זהות. כן, שאם המדינה היא מדינה דתית, זאת אומרת, כל האנשים בה הם מאמינים, אז מסממני האפיון היא הדת שלהם, וכאן במקרה הזה המחויבות. בעד אלום... אני יכול רגע מנחם להוריד את זה עם כל המדינה לכל הקהילה? כן. או כל עדת המאמינים? בהתחלה זה ודאי כך. זה עדת מאמינים. אצל מוחמד זה עדת המאמינים. למרות שיש יותר מסעיף אחד שעוסק בתשע פעמים מזכירים את המחויבות לפדיון שבויים, כי יש תשע משפחות או תשעה סעיפים, שכל אחד מהם יכול להגיד, בחוק של השבט שלי זה קיים, זה נכון, זה היה קיים בחוקי השבטים, אבל מוחמד מוריד את הדברים מהסכמי השבטים, זה יבוא לידי ביטוי אחריו, בתקופתו של עומר, ואז החבורה, הקהילה הדתית, העדה, תהפוך להיות החבורה המחויבת, ואתה עכשיו לוקח את הדוגמה המאפיינת, וזה נהיה לטמוס מצוין, מה אתה עושה עם שבויים? הניסוח שלך יכול להרחיק לכת אפילו עד אתמול, האם כמדינה אתה מרגיש שאתה כמדינה אחראי לשבויים שלך? ולא לחינם אנחנו דיברנו בחודשים האחרונים על כך שהחוזה בין הפרט לבין המדינה הולך לאיבוד. משום שאנשים מרגישים בטוחים לכל האורך הדרך, בזכות העובדה שיודעים שבאיזשהו מקום מישהו דואג להם. אנחנו כל הזמן נמשכים כמגנט רב עוצמה אל הקיום שלנו, אז אני אשאר שם לרגע, ואחרי נחזור בכל זאת לרצף הכמעט כרונולוגי שאנחנו הולכים לאורכו. אני חושב שמה שהיום נמצא על המדוכה הוא הדבר הבא. אני מתגייס, ואני נותן למדינה את שנותיי, את מיסיי, את מחויבותי, ולפעמים את חיי. וכשאני נופל בשבי, אני מצפה שיבואו לשחרר אותי. זה לא רק שאני מצפה שהקולקטיב ההיסטורי או הלאומי יבוא לשחרר אותי, אני בא לשחרר את עצמי. זה בעצם שבוי המציל את עצמו מבית האסורים, כי הוא חלק מהשלם ששלח את עצמו. זה אתוס שאצלנו זכה לחידוש במדינת ישראל. אם תשאל בימי הביניים, השבועים שנלקחו מבילבייס בחיים לא חשבו שמישהו יבוא בחרב חנית, הרמב״ם או חבריו וישחררו אותם. אפילו שבועים צלבניים או מוסלמים לא חשבו שמישהו יבוא באיזשהו מבצע וישחרר אותם מחומות אקו מצד אחד, או מחומות אשקלון וקהיר מצד שני. מה שברור בזמנו,
בעולם של ימי הביניים הוא, שהמחויבות לא באה לידי ביטוי בכך שאתה יוצא לשחרר את עצמך בנשק, אלא שהנשק שיש הוא הצוותא, היחד, השותפות הקהילתית. היא זו שיכולה לשחרר. הטענה שלי שבדמוקרטיה, שבה יש אמנה גם אופקית בין האזרחים, לא רק אנכית, אמונית, מאלוהים לדת מאמיניו, אז האדם שולח את עצמו לקרב, וכשבאים לשחרר אותו, האדם גם משחרר את עצמו. ולמה לא תסכים, אם כך לקרוא לזה ערבות הדדית? ואם תקרא לזה ערבות הדדית, אז אני שוב יכול לקחת את הדבר לערבות שבא לידי ביטוי במשאבים. הגדרנו את זה לפני חצי שעה, משאבים שעומדים לרשותך. פעם היה משאב א', היום יש לך משאב ב', ג' וד'. הרמב״ם אומר במשנה תורה, שם הוא כבר מתרגם את הפרקטיקה המנהיגותית, הייתי אומר, האקטואלית שהייתה לו, לתפיסה פרדיגמטית. והוא אומר, פדיון שבויים קודם לפרנסת עניים ולכסותן, ואין לך מצווה גדולה כפדיון שבויים, שהשבוי הרי הוא בכלל הרעבים והצמאים והערומים ועומד בסכנת נפשות. וכאן דבר שמופנה למנהיגי כל דור ודור, והמעלים עיניו מפדיונו, הרי זה עובר על לא תאמץ ולא תעמוד על דם רעך, וכלו שופך דמים בעצם. ויותר מזה, זה אתה גם מעביד אותו בפרך במו ידיך. זאת אומרת, זה הדברים של הרמב״ם בהלכה יהוד, באמת נשענים על מקורות קדומים יותר. בגמרא במסכת בבא בתרא בדף ח', הגמרא מדברת על האסונות הגדולים ביותר שיכולים להיות. אומרים, אין דבר יותר נורא מאשר שבוי. מוות נגמר ברגע. רעב הוא מחלחל לזמן. שבוי היו חללי חרב, כן. בדיוק, ומשתמשים בפסוק בירמיהו, כן. שעכשיו ציטטת, כן. אותו. ואת הגלגול הזה לוקחים לשלב הגרוע ביותר. כך אומרת הגמרא, שאומרת, הדבר הגרוע ביותר זה פדיון שבויים. משום שזה גם רעב, לא, וגם שבי. לא, הגרוע ביותר להיות שבוי. הנעלה ביותר, כן. הוא פדיון שבויים. נכון, בדיוק. כן. הגרוע, כן. ביותר הוא שבוי, ולכן, כשאתה עושה היום את סדר העדיפויות, מה תעשה בכסף ציבורי שאין לך, ואתה צריך ליצור סדרי קדימויות, הדבר הראשון הוא פדיון שבויים. כי זה הדבר הנורא ביותר שיש. אתה מאבד את האדם יום-יום. ומה שהולך לאיבוד... הוא מת מהלך. כן, מה שהולך... הוא מת מהלך. ככל שעוברות שעות השבי, ככה איש קלה ועובד. ואת האסון הזה, את המכה הקשה הזו, מכילים קודם כל הפסוק בספר ירמיה, ולאחר מכן הרמב״ם, הגמרא מתארת את המציאות הזאת, והרמב״ם מעתיק אותה ומעט מגהץ את הלשון, וקובע אותה בספר ההלכה, כשהוא מדבר על דרגות הצדקה, הוא אומר, דעו לכם שהדבר החשוב ביותר, ועכשיו בהיררכיה, כמו שאתה הקראת את הדברים מלשונו. נגיע למדינת ישראל, כלומר אנחנו נמצאים ב-2000 שנות חולשה, שתיארת אותם כמה וכמה פעמים, או הקהילות הבודדות, או בקרב אימפריות שקמות ונופלות, ואנחנו באיזשהו מקום לא אחת למשיסה, מסעי הצלב ודאי, גם חלק מההתרחבות המוסלמית הייתה, אגב, אימות עם קהילות יהודיות, אם בחצי האי ערב או בצפון אפריקה, ואתה פתאום מגיע למדינה שפתאום יש לך כוח בידיים. אתה יכול לחכות רגע לפני שאתה מגיע למדינה? ודאי. אני רוצה רגע לעצור בתדמית של מסעי הצלב. נדמה שבגלל שנהרגו חלק, לא כולם, מקהילות ישראל בגרמניה, כל מפגש של צבנים עם יהודים היה מפגש של אובדן, חרב ואובדן. זה לא מפגש נעים, אבל אפילו בירושלים... שבמשך שנים במחקר חשבו ששרפו את היהודים בבית כנסת והשמידו אותם עד האחרון שבהם, מסתבר שלא ככה. הצלבנים ידעו את הערך של השבוי. ולכן הם לקחו שבויים, מכרו אותם בחוצות אשקלון, אנחנו יודעים בדיוק גם כמה הוציאו, יש לנו מכתבים מאותה התקופה, משנת 1100, קצת אחרי פסח, ממש, אנחנו נמצאים בעונה הזאת, מספרים לנו שהוציאו 500 דינרים, אתה זוכר? שמודבר 250 משכורות משפחתיות של משפחות חמש נפשות, כן? הוציאו 500 דינרים כבר, ועכשיו עושים עוד מקבית כדי לפדות עוד ועוד שבועים, כי נשארו לפחות עוד 20 שבועים בשווקים של אשקלון. זה עוד לא הכל. הספרייה הגדולה ביותר שיש לנו,
בתיעוד של עם ישראל בימי הביניים, קרוב ל-250 כרכים, נפדתה גם כן משבי ירושלים. ויש לנו איזה... איזה ספרייה זו? הספרייה של העדה שישבה בירושלים. Okay. עד שהצלבנים ידעו ששבוי זה סחורה, וידעו שספרים זה סחורה. יש לנו פרגמנט אחד יפה, קטע קטן, שכתוב עליו, זה פירוש ספר ישעיהו בערבית יהודית של רב סעדיה גאון, שכתוב עליו בלטינית מה הספר. זה פירוש סעדיה גאון. כדי שהשווה של הספר הזה ידע כמה הוא מבקש בשוק. לאן התגלגלה הספרייה או כתביה? הם נלקחו בארגזים דרך מדבר סיני לקהיר, וחלק מהגניזות של קהיר היום... זה הספרייה שנפדתה מאשקלון. למשל, כתר ארם צובה. כתר ארם צובה היה בירושלים, נלקח משבי ירושלים, כך כתוב היה עליו בקולופון, והובא למצרים. ומשם לחלב. כן, אבל זה כבר סיפור אחר. עכשיו בוא נחזור חזרה. אתה מדבר על נכסים שנשבים, ונדמה שהמפגש הצלבני יהודי הביא לאובדן, במקרה הזה יש לנו עשרות שבועים, אם לא מאות, יש לנו החלצות של כל הקהילות, אחרי שאין להם המשאבים, למכור את כל מה שאין להם אפילו, על מנת לבדות את השבועים של ירושלים, והשבועים של ירושלים, כמסורת ישראל, יוצאים לחופשי, עוברים למצרים, והם חלק מהקהילות. אנחנו יודעים לעקוב אחריהם אחרי זה. חלק מהם יהיה למנהיגים, וזה חוזר על מה שאמרנו קודם. ההגדה של שבוי שהופך להיות לאחר מכן לדמות, מכוננת. היא אפשרית. אז עכשיו אפשר לחזור למדינת ישראל. עכשיו בוא נטוס מהר קדימה בזמן. אנחנו מקימים את מדינת ישראל, ולראשונה מזה הרבה שנים, או מהרבה דורות, או מהרבה מצבים היסטוריים, יש לנו כוח. אנחנו גם מציאות רובית ולא מיעוטית, בניגוד לכל מיני מצבי קהילות חלשות בעבר. ואתה רואה ש... ההתגלגלות של האתוס של פדיון שבויים נכנסת לתוך ה-DNA הישראלי, ואני שואל שאלה שהיא שאלה אכזרית מאוד, אולי זה בעצם חלק גלותי שמפריע למדינה להתנהג כמו רומא האכזרית ולכן לנצח? אני מאוד מקווה שכשאנשים מחויבים לערכי יסוד, כאן במקרה הזה, ערך היסוד בפדיון שבויים הוא כפול, זה לא רק זה מורשת ישראל, אלא זה א' ב' של יחסי אנוש. זה א' ב' של חיים, וגם משפחות לא תיתן לה להתנער אבל מכך. אבל אתה שומע אבל היום. אבל אני שומע ברחובות, זה מאוד מטריד אותי. אני שומע מדי פעם הדים למי שרוצה לטפל בשאלות של שבויים, כאילו הוא סובל ממורך, או שלהעמיד את השבויים כנושא מרכזי, זה... לשנות את סדר היום. אני רואה בזה עיוות מהותי של ערכי יסוד אנושיים, אבל במקרה הזה גם חטא קשה מאוד כלפי מורשת תרבותית בת 2000 שנה, שאתה רואה אותה מתועדת בספרות מהדוגמאות שאתה נתת, ועוד עוד ועוד דוגמאות שתגענה עד לערב הקמת המדינה ולאחריה, והניסיון להעמיד את השבוי בשוליים, בעדיפות נמוכה, ולשכוח, כי יש דברים יותר דחופים לעשות, זאת לא הייתה המסורת, ולא זו היה מנהג. זאת אומרת שעיונית או פילוסופית, 133 חטופים שלנו היום, בעצם מאתגרים בעצם היעדרם, את התפיסה של מהי מדינה יהודית. האם מדינה יהודית זה רק רוב יהודי ובירוקרטיה של כניסת שבת וגודל המצע שאתה אוכל בערב החג, או שזה מערכת ערכית שלמה שהתפתחה במשך אלפי שנות קיום, ושישראל, אם היא מאבדת אותה, בעצם בוגדת במסורת היהודית שלה. כמו של הרמב״ם, התשובה היא כאתה צודק להערכתי, כמו של הרמב״ם לא היה ספק. שכולם יעמדו על הרגליים, ישמעו את הבקשה שלו לעזרה לפדיון שבויים, ויתנו את כל מה שרק יכולים לתת, וכך גם בדורות שלאחריו, וכך גם היה בדורות שלפניו, לרובנו יש אותה תחושה, שכשעומדים בפני בעיה שכזאת של פדיון שבויים, שעומדים בפני בעיה שכזו של פדיון שבויים, היא מקבלת את המקום העדיף שלה בסדר החיים, והמקום
המשמעות היא שהבעיה הזו נפטרת לפני הבעיות האחרות. הניסוח החילוני שמגדיר את זה כחוזה הוא ניסוח מצוין, אבל זה נכון היה, החוזה הזה קיים כבר 1,000 שנה קודם. הוא בא לידי ביטוי בוודאות של שבויים שיעשה כל מאמץ כדי לשחרר אותם. כלומר, המחויבות שלנו בת זמננו לפדיון שבויינו היא נקודת מפגש מאוד איכותית בין המסורת היהודית למחויבות ההומניסטית האוניברסלית. זה לא תרתי דסתרי, אלא מילות המשלימות זו את זו. נכון, ועם מימוש של המחויבות הזאת, או להכניס את הדברים לעדיפות נמוכה, אנחנו מחמיצים במקרה הזה גם את היותה של המדינה היהודית, וגם את היותה של המדינה האנושית. תראה כאן משהו מאוד מעניין, בדיוק מסייף הדבריך, את שבויי ימינו, אני לא יודע על שבויי עבר, כי לא חיינו את זה באותה אינטימיות, כמו שאנחנו חיים, אנחנו מכירים כמעט כל אחד מהחטופים, אין בית אשר אין בו חטוף או הרוג או מת. השבוי הוא עילה לצאת למלחמה, הוא עילה לסיומה של המלחמה. אני מקווה ששבויים זה לא עילה לצאת למלחמות, כי יש מלחמות גם אחרות. אבל זה מה שקרה במקרה לנו הזה, במקרה דנן. במקרה הזה, את יכולה אחת להגיד, העילות. אחת העילות, ואני במקרה, אבל שבויים הם יכולים להיות עילה לצאת למלחמה. אנחנו כבר ראינו מלחמות רבות בהיסטוריה שיצאו לפדות שבויים או לחלץ שבויים ממאסר. אני מניח שאלה שיודעים הלכות צבא הבינו לכתחילה שאי אפשר לחלץ את כל מי שנשבע באמצעים של כוח, וחשבו מה שחשבו. אנחנו נמצאים היום בסיטואציה, ובואו נזכור אותה, שהשבוי בתפיסתו של השווה הוא מלכוח. הוא עדיין. הוא מטבע למסע ומתן. כמימים ימימה. מטבע למסע ומתן. מי שלא רוצה לשבת לשולחן למסע ומתן, יש לו בעיה. כי הצד האחר מחזיק סחורה במרכאות יקרה מדי מכדי זה שאפשר יהיה לוותר עליה. וחידדנו ואמרנו שהיותם של השבויים עדיין בשבי מעלה סימן שאלה גדול על האחריות הציבורית והנאמנות שלנו לערכי אדם. היית מרחיב את זה ואומר שבנקודת הזמן הזו שחטופינו בידיהם, אז סינואר גם מחזיק ביד את עתיד מסכת הערכים היהודית של מדינת ישראל? אבל זה נכון לגבי כל אימות שלנו עם אויב. תמיד עומדים, זה אף פעם לא בינארי שהצד השני הוא חשוך מאוד. תמיד האויב יודע להחזיק ערכים מסוימים שלך שהם לא רק ערכים פיזיים וגשמיים, אלא גם מייצגי עולם של אמונות. ערכים סיבוליים. גם מייצגים של עולם של אמונות ודעות. חשיבותה של המערכה היא בכך שהאנשים שעומדים בראשה יודעים את מקבץ הערכים שעליו הם נלחמים. אני אתן את הדוגמה שחוזרת במלחמה הזו גם כן. אתה יוצא למלחמה והמלחמה היא על רכוש, כי אתה הגנת על רכוש, ופלשו לך לרכוש, האם אתה יכול לזלזל ברכוש של השני? האם אתה יכול סתם בלי שום תכלית, לאבד רכוש של האויב שלך. האם אתה מבין שכאשר אתה מתנהג כמוהו, אתה גם מאמס את המסכת ולכן, הערכית שאתה לא ולכן, רוצה? ולכן כי תצור... זאת השאלה שלך. ולכן כי תצור על מלחמה... כי תצור על עיר, להילחם עליה וקראת עליה אותך, לשלום. נכון, ושואלים אותך, האם האדם עץ השדה, האם העץ השדה הוא אדם שאתה משחית אותו? עץ השדה, תן לו מנוחה, אל תשחית אותו. זה הפך להיות לסיסמה של ט"ו בשבט. נקודה שהיא לא בהכרח שאלה, היא נקודה למחשבה. אותם שבויים שהרמב״ם רוצה לפדות במאה שלו, ולאורך כל הדורות, המהר"ם מרוטנבורג, שאולי המפורסם בשבויי ימי הביניים, הם היו אנשים אנונימיים. אז פדית בעצם מישהו מקהל עדתך, שאתה לא יודע מי הוא. בימינו השתנתה דמותו של הלוחם, והשתנתה דמותו של האדם, ואין יותר אנונימי, כל שבוי הוא הילד של כולנו. ואז, כאשר תפסו את הילד של כולנו, את הילדים של כולנו, כל החברה בשבי, זה לא רק 30 שליחי ציבור שנלכדו. אנחנו, זה ככה, אתה רואה אותם היום. זאת אומרת, הסצנה עדיין מתרחשת.
בעוד 100 שנה יזכרו איך נפדו שבויי ישראל מחמאס, וכיצד הם חזרו הביתה. אבל בלי פנים. וכיצד שניים מהם היו שבויים, מקיין היה שבוי. אותו דבר אלפי השבויים האמריקאים. עכשיו נחזור חזרה. אמא שלה הוא מביל בייס, שלקחו את הבעל ואת הילדים שלה, זה בשבילם פרצוף. כשהרמבה מטפל בבעיה הזאת, הוא לא מטפל בבעיה הפרצופית. הוא לא מטפל בבעיה אינדיבידואלית. הוא מטפל בקונספט של שבוי. הקונספט של שבוי הוא אונוס, הוא מוטל עליי, אני חייב לפתור אותו. וכך הוא בזמן מסע הצלב, וכך הוא כשצריכים לבדות את הספרים, וכך הוא בתקופה של שבויי רומי. אם אין לך משאבים ואתה לא יכול, אתה לא עושה את זה. יש לנו משאבים היום, גם כסף וגם צבא. תיקח אותנו, זה עוד לא היה. תיקח אותנו לפרק הלפני האחרון בשיחה. החזרנו אותם. היו בשבי, בצרה ובשביה. מה המעמד, מה היחס, מה אנחנו כחברה נורמטיבית? נדבר על העולם הנורמטיבי, או מה קרה בצו ההיסטורי, על מה קורה לשבוי, על המשכיות הכאב, על ההיבדלות מהשבוי, כי אני לא יודע איך לדבר איתו. שוב, במקרה הזה, אתה שווה להזדקק למקורות הקדומים. גם מקורות הקדומים ידעו שהחזרה מן השבי היא חזרה קשה, שהיא טראומטית. אישה שחוזרת משבי, היא תספר או לא תספר לבעלה מה עבר עליה? היא תספר לבני המשפחה או לא? יש גם שאלות הלכתיות שנובעות מכך. האם בגלל השבי השתנה... נשתנתה שושלת הייחוס היהודית מייחוס על פי האב לייחוס על פי האם? זה אני לא יודע, אני כן יודע לומר אבל, שניתן הרבה אמון להצהרות של נשים או לעדויות חלקיות, על תנאי השבי כדי להתיר אותם לאחר מכן לבוא למשפחות. זאת אומרת, אלה הם דברים שאפשר היה לדון בהם בחומרה, ולחשוד חשדות ולהעמיד סימני שאלה, והדרך חזרה הביתה, ניסו לסלול אותה במיטב. האם כתוצאה מזה החוזר הוא חוזר בקלות? התשובה היא בוודאי לא. ולכן התג או התיוג של אדם שהיה שבוי הוא תיוג שממשיך. יש דברים שצריך לטפל בהם, אבל אתה קודם כל צריך לחלץ אותם. כשמתאר מי שמבקש את הכסף לפדות את השבויים הצלבניים מירושלים, אז הוא אומר, יש כאן כמה שלבים. הוא אומר, קודם כל בואו נשחרר אותם. בשביל זה צריך עוד 200 דינרים. אחרי זה, תדעו לכם, מסתובבים יחפים בחוצות אשקלון. בואו נלביש אותם. הם רעבים. בואו נאכיל אותם. לאחר מכן, הוא אומר, בואו נוציא אותם מאשקלון. אשקלון זה עדיין יכול מחר להיקבש על ידי הצלבנים. בואו נעביר אותם למקום מבטחים. זאת אומרת, ברגע שאתה יודע שהפרויקט שלך הוא לא פרויקט של שחרור, אלא פרויקט של שיקום, ולא שיקום של הפרט השבוי. אני חוזר למה שאנחנו כל הזמן אומרים, זה שיקום הקהילה. זה משקם את החברה שלך בזה שהוא חוזר אליה. אתה מדבר במיעוט, כל אדם חשוב, מחר הוא גם יכול להיות המנהיג. אבל אפילו אם הוא לא המנהיג, השיקום המלא שלו מוטל עד כמה שאפשר על הציבור. דיברנו אגב אורך על הקשר במפגש בין הערכים היהודיים שעסקנו בהם לבין הערכים האוניברסליים של האדם, כבודו, מעמדו. הסימבול הגרפי ברחובות ישראל דהיום לשחרורם של השבויים זה הסרט הצהוב. אני אקח אותך למסע קטנצ'יק, אוקיי? של סרט צהוב. הסרט הצהוב, המקור של אחד המקורות שלו זה הפולקלור האמריקאי, שבתקופת מלחמת האזרחים האמריקאית, הנשים ובנות הזוג, הארוסות, האוהבות, הם עטפו את שערן בצעיף, במטפחת או צעיף צהוב, של החיילים מהצפון מתוך הצהרת נאמנות. אולי כי הצהוב היה הצבע של חיל הפרשים של הצפון. ובשנת 73, יהודי בשם ארווין לוין, כותב שיר שהיה להיט ענק, אולי אחד מעשרת הלהיטים הגדולים, Tie a Yellow Ribbon Round the Old Oak Tree. אנחנו שרים אותו עד היום. נכון.
התפי או הצמידי צעיף צהוב סביב עץ האלונה הישן, הזקן. זה אסיר שעומד להשתחרר אחרי שנים בכלב, הוא רוצה לדעת אם היא עוד נאמנה לו, והוא אומר, תקרחי סרט צהוב סביב האלונה העתיק שבעיר, ואז אני אדע כן או לא, וזה הפך להיות כמעט ההמנון של התקווה לחזרתם של השבועים האמריקאים ממלחמת וייטנאם. אז האמריקאים היום הם שחקנים כל כך חשובים בחזרת שבויינו. תרשה לי לקח אותך לעולם הפרדוקסים. בבקשה. זה נורא סימבוליות שאפשר לתלות אותה, ואולי אפילו ליצור דרשה מעניינת. כשביקשו להבדיל את היהודים מאחרים, השתמשו בה טלאי הצהוב. הטלאי הצהוב הוא לא המצאה... נו, ימי ביניימית. כן, אם אתה רוצה, תחזור איתו, זה... אם אתה רוצה, תחזור איתו ל-1215, תחזור איתו לסימן הקלון שאינוקנטוס השלישי, האפיפיור, ביקש בוידה לטרנית לשים על היהודים. אבל אם אתה רוצה... אינוקנטוס זה אינוצנטוס? כן, כן. החף מפשע? החף מפשע. כן. זה שהיה אחרי כן. לארגון מסע הצלב כן. להצלת שבועים. כל... הכל חוזר. אבל כן. בואו נחזור חזרה אל הסרט הצהוב. הוא לא היה הראשון. יש לנו סדרה של חליפים מוסלמים, הראשון, אם אינני טועה, היה מותוואקל. זאת אומרת, אנחנו נמצאים ממש בחליפים הראשונים של האסלאם, שעל מנת להבדיל את היהודים, הוא ביקש או ציווה עליהם ללכת בלבוש, שהצבע הצהוב היה לבוש דומיננטי. זה יחזור אחרי זה במצרים, זה יחזור אחרי זה במרוקו. יתרה מזלנו, שהצהוב הזה, שהיה סמל הנחיתות, הופך להיות לסמל התקווה. עכשיו, מה יותר מעניין מזה, שאמרנו שהשבועים, אם תסתכל עליהם בזכוכית מגדלת, וטוף טוף, תדע שיש בהם פוטנציאל לבנות חברה חדשה. אולי זה הסמל הצהוב, שבזמנו היה הסמל של השפלה, והוא חוזר, הנה, היום, להיות סמל של תקווה. אני ודאי מקבל, תראה, את ליל הסדר השנה שעשינו כל אחד מאיתנו בביתו, אבל עם מועקה גדולה. אצלנו בבית הקדשנו אותו לנעמה לוי, ש... משפחתה מאוד קרובה למשפחתנו. ובליל הסדר אמרנו את מה שאני חושב, אולי שווה להגיד גם בסוף הדבר הזה. אנחנו מעדות אשכנז כל שבוע בימי החול, בתפילת השחרית של ימי שני וחמישי, אומרים את התפילה עם קריאת התורה. אחינו כל בית ישראל, הנתונים בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה, המקום ירחם עליהם ויוציאם מצרה לרווחה ומאפלה לאורה ומשעבוד לגאולה, השתה בעגלה ובזמן קריב. המקום בעיניי בהקשר הזה, זה אנחנו שגרים במקום ובני הסולידריות להצלתם. אני אזכיר לך משהו, ויכול להיות שלא צריך להכניס אותו לשידור של היום. אבא שלך, חותני עליו השלום, כששכב על ארז דווי, אמר את התפילה הזאת, ואמר לבת הגדולה ביותר שנשארה לו, לאחותך היותר גדולה ממך, זה דבר שראוי לומר אותו בכוונה מיוחדת. וכשאת תספדי לי, תזכרי להזכיר את זה. וכך עשתה עדה, ונקווה שנעמה וכל אחיה ואחיותיה לשבי, באמת במהרה בימינו, על סמך מסכת הערכים שסרטטנו כאן, יהיו איתנו בקרוב ונהיה איתם לשנים ארוכות. מנחם, תודה רבה. תודה ובשורות טובות לגנה. בשורות טובות.